ככה. סגר 24 שעות עם סימנת קלה. לא. כן. אה? מזל טוב. בוקר טוב לכולם, ואיזה כיף שבאתם. לא, זה לא הפתיח של מרים סתמי. היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי, ובוקר טוב. כן. היום אנחנו מתחילים אתגר 24 שעות נוסף ומטורף במיוחד. היום אני הולכת להיות עם סמלת קלה. רק בוקר, הרגע קמתי, אני עדיין עם פיג'אמה, ולצורך המשימה הייתי צריכה להזמין סמלת קלה מהאינטרנט. אז היא הגיעה, באמת שאני הולכת לראות אותה ביחד איתכם פעם הראשונה ולקוות בכל ליבי שהשמלה הזאת ראויה ללבישה ושאני לא אראה כאילו אני מסתובבת עם תחפושת למרות שאני לא בטוחה מה גרוע יותר, רק כמו מפה. אני הצלחתי להיכנס לשמלת קלה, כרגע כל הריפוד שלה זה למעלה. הבאתי לנוף לנסות לקשור לי את המאחורה, תראה להם את זה. חברים, אני אשכרה לבשת את שמלת קלה, אני מתה. כל שהיה כדאי לי לגייץ אותה, אבל כאילו היא עומדת במשימה. בקיצור, היום אני הולכת להביך את עצמי למוות, אז תחזיקו לי אצבעות ואני מקווה שאני לא אשבר ושאני אעשה את זה כמו שצריך. יש לי פיפי, איפה זימפיפי בדבר הזה? אוף, מה עושים? A few moments later. אמיתי, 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 אמיתי. אתם פעם ראיתם קלה שמכינה חביתה לאוכל, אוקיי? אתם ראיתם פעם קלה שמכינה חביתה? אתם ראיתם פעם קלה? אתם ראיתם פעם קלה שלא מצליחה להדליק אש? ננסה לעשות הקפצות. לא משהו. וואלה, אין לי שום הסבר הגיוני איך החור הזה באמצע קרה, באמת שלא. תיאבון לי. ועכשיו כשאנחנו שבעים ומרוצים ורגע לפני שאנחנו יוצאים לרחוב להביך את עצמנו למוות, למה אני מדברת בלשון רבים אם אנחנו יחיד? אני רוצה לעשות לכם אנבוקסינג, כן כן, תדעו שאנבוקסינג מקלה עדיין רוצה לכם לראות. אין, אני כזאת חדשונית. אנבוקסינג עם קלה, יוצא לדרך. בגלל שעות הלימודים החדשה ולמרות שאני לא חוזרת לבית ספר בכל זאת אני קלה, סתם לא, אני פשוט מזדקנת אלוהים. אופיסלי פה אפשרו לי לבחור כמה מוצרים שבאמת יעשו לי את השנה החדשה הרבה יותר פשוטה ולבחור מה שאני צריכה או רוצה ואני צריכה מדפסת. אני אגיד לכם מה, כשאני הייתי תלמידה תמיד היה לי בבית מדפסת ותמיד כל החברים מהכיתה היו מדפיסים אצלי. היה צריך להגיש עבודה יום למחרת, לאף אחד לא היה מדפסת בבית, קטע ממש מוזר. תכתבו לי למטה בתגובות אם יש לכם מדפסת, אני חייבת לדעת. בקיצור, מאז שעזבתי את בית ההורים אין לנו בבית מדפסת. מדפסת הזאת עולה רק 200 שקלים, אז אם אתם מחפשים גם מדפסת קומפקטית שנראית טוב בחדר, זאת קנון פיקסמה, אני אשאיר את הפרטים עליה ועל שאר המוצרים בתיבת המידע. בואו ניקח דברים שהם קצת יותר back to school, hardcore שרגילים לראות באנבוקסינג חזרה ללימודים. מסילת קלה הזאת לא תפסיק ליפול לי, אני אתחרפן. לקחתי תיק וקלמר של פילה, שזה מותג שאני מעריצה. הם עשו פשוט מהפך מטורף ממותג לא מוכר למותג הכי נחשק בישראל, ולכן כשהייתי צריכה לבחור תיק וקלמר, מן הסתם בחרתי את של פילה. יש פה קלמר שני תאים שיהיה לי ממש נוח לחלוקה של דברים. תיק גב מספיק גדול כדי שאני אוכל גם להכניס את הלפטופ שלי לבפנים. תראו מה הם צירפו לי! טוב, איזה מושלם! טוב, איזה סיכות שדחן. וואו, עם יוניקורנים ורודים ותכלת, מושלם! בקבוק יוניקורן! ובואו, בואו, בואו, נראה לכם שאני אעשה אנבוקסינג שלם ואני לא אפנק את נובי במתנה בשבילו. ככה אתם מכירים אותי? לבן זוגי היקר שיחיה את העכבר גיימרים של רייזר, זה נקרא הבייס של הסנטיאל, אם אני הוגה את זה נכון, זה עכבר גיימרים סופר מגניב. היה צריך עכבר כבר מלא הזמן, אז אופיסלי פה נתנו לי. אמרתי להם, בואו, בואו, נפנק גם את נובי. יש לו שלושה לחצנים להתאמה אישית ותאורת לד בשלושה צבעים שונים, ועולה 200 שקלים. אגב, אם עדיין לא ראיתם את הקליפ שהשתתפתי בו שעלה בערוץ של קווין רובין, אני משאירה לכם לינק בתיבת המידע, וחייבים ללכת להגיב שם. איזה שנייה רואים אותי בפעם הראשונה, זה קטע מאוד מצחיק. ותראו, אני לא יודעת לרקוד, אני מביכה לבבת. אוקיי, אני הולכת לאוטו. איזה פדיחות, אני כאילו בשכונה שלנו, כולם יודעים מי אני, או רואים איפה אני הולכת. קצת שהאוטו קרוב, איזה בושות. איזה חום. לא יכולתי למצוא יום פחות חם לעשות את זה. שמלה הזאת ארוכה מדי. אפילו השמלה הקלה האמיתית שלי הייתה עם פחות שכבות. אלוהים ישמור, אנשים הולכים לנהוג לידי ולא להבין מה קורה איתי. יהיה זמן לצאת לחלקים המביכים של החיים. 2 hours later. לא יודעת אם הוא צופר לי או לא, ואני עם שמלת קלה, אז אני חושבת שכל העולם סובב סביבי. אני הגעתי לידי, קבענו לצאת ולהסתובב היום. ממוי שאני למטה. ביי. אבל היא לא יודעת מה מצפה לה. כלל וכלל לא. אז כן, זה הולך להיות מצחיק לראות את התגובה שלה. אני מקווה שהיא לא תעשה אחורה פנה ותחליט שהיא לא מסתובבת איתי היום. נהדי, נהדי. בואי נראה איך היא מגיבה. אני לא מסתובבת איתך ככה. זה... איך אני תגיב ככה? אז היום אנחנו הולכות לצלם. 24 שעות עם סמלת קלה. לא. כן. לא. כן. מה את עושה לי? מה את עושה לי?
להיות חברה של מרים זה לא כל כך כיף. זה לא לך ביום הכיף. אני בהלם ממך, איזה חברה רע. תקשיבי, את לא מבינה כמה נהגי מותיות צפרו לי וכאילו... תראי, להתעלם מזה. כאילו, יש מצב שיש לי פאנצ'ר ומלא אנשים פשוט ניסו להגיד לי את זה, ואני התעלמתי מה... תארי לך את החצת עם סיולת קולה לתקן פאנצ'ר. אז זהו, שם, תראי, אנחנו הולכות עכשיו לתל אביב הרי, ואני צריכה לתדלק. שירות עצמי, חיים שלי. אה? מזל טוב. תודה בא לי קולה, בא לי לקבור את עצמי באדמה. יש פה סופר, יש פה מגה בעיר אם את רוצה. כל האוטובוס ראית? אני רעבה, במביך ככל שיהיה, אני צריכה לקנות לעצמי אוכל. אנחנו כבר כמה שעות בתוך האתגר הזה, הגיע הזמן לאכול בכלל. נו, יש לי ברירה, שוגעת. וואי, אלוהים. אני נכנסתי איתך, כן. אז תיכנסי פה. טוב, תקשיבו, זה מה זה נורא. עדי, שהיא הצלע החכמה מבינינו, הייתה עסוקה בלצלם אותי כל היום, ואני, יש לי זיכרון של דג, ואין לי מושג הפכננו. אנחנו במשך 40 דקות כבר מחפשות את הרכב, כל הזמן אנשים עוצרים לצעוק לי מזל טוב, הבחורה פה עוד שנייה רוצחת אותי, היא מתחרטת על היום שהכירה אותי, ממש ככה. להסתכף, אני מתחרטת על היום שיצאתי מהבחורה, כן. מצאנו את האבדה, ועכשיו אני צריכה להיכנס עם כל הקצפת הזאת לתוך האוטו. אני רק רוצה להוריד את זה, חברים, אתם לא מבינים בכלל כמה זה לא נוח. אז לא ציינתי לכם את ארוחת ערב שעשינו אצל עדי בגלל שנגמרה לי הסוללה, לא אופייני בכלל, והגעתי הביתה ונכנסתי להתקלח, ועכשיו אני צריכה לחזור לשמלת קלה, וזה הדבר האחרון שיש לי כוח. אולי אני אשאר עם מגבת, זה ממש מדמה שמלת קלה. מה את עושה? עורכת, לא נוח לי, בעליל, נראה לי למות, נראה לי אני ארוך פה עוד איזה שעתיים, אני הולך לישון. אני משלמת אם אני צריכה ללכת לישון עם הדבר הזה כדי להעביר 24 שעות. אני לא מבטיחה שאני אצליח לישון עם זה כל הלילה, אני חושבת שזה עדיין עכשיו. תלחצו לתמונה של הפנים שלי ותרשמו להראות אם נהנתם לצפות בסרטון הזה ותנו לי לייק ענק ענק, בואו ננסה להגיע ל-10,000 לייקים, תכתבו למטה בתגובות מה היה הרגע הכי מביך, חד משמעית במהלך היום הזה. אני אוהבת אתכם בכמויות היסטריות ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי! היה טוב, כפרוש. הולכת לשם ככה. אנחנו ננסה. היה טוב.